הסיבה היחידה שיש התאמה לכך שבט"ו בשבט קרן קיימת, יושב ראש קרן קיימת בשם העם היהודי יפתח את המסחר בבורסה, הוא לאחר שקראנו את כל מה שקורה בבורסה בשנים האחרונות, מרגע זה אנחנו מכריזים על כך שהבורסה תתחיל לצמוח כמו העצים של קרן קיימת, ורק על זה מגיע לנו מחיאות כפיים. שיהיה לכולנו חג שמח, תודה רבה. בכוח סגולת אכילת הפירות שנאכל ונברך עליהן עתה, ואשר נהגה בסוד שורשיהן העליונים, אשר הם התלויים בם, להשפיע עליהן שפע רצון, ברכה ונדבה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי הגפן. חברים לחיים.